שלום לכולם, כאן גד וורט, מקווה שאתם שומעים אותי כי זו תוכנה חדשה שאני משתמש בה. היום אני רוצה בעיקרון להראות לכם איך אתם יכולים לצלם גם את עצמכם וגם את המסך שלכם. אתם רואים את המסך וגם אותי. אני לא הפעלתי עכשיו מצלמה כי אני לא צריך, אבל בעיקרון אתם יכולים להפעיל מצלמה בתוכנה. לתוכנה קוראים סקיל סקאט אומטיק. שנייה, הנה אני אראה לכם. אני אתן לכם קישור למטה. סקרין קאסט אומטיק. אתם רואים? תורידו את זה, כאילו תכנסו לזה, כתוב פה download and install, ינסו לזה ותורידו. הנה הנה אתם רואים, אתם מתקינים את זה ואז יופיע לכם כאן בתוכניות. איפה זה? אתם רואים, אתם יכולים גם להעביר את זה לפה אם אתם רוצים, אבל אני כבר עשיתי את זה. טוב, בעיקרון זהו מה שאתם יכולים לעשות. אתם נכנסים לתוכנה הזאת, ואם אתם רוצים עוד הסברים עליה, יש להם פה סרטון. רגע, יש להם פה סרטון, תחצו עליו, תסתכלו ותהנו. אני מקווה שעזרתי, להתראות.